פולימיד, פוליטילן, פלסטיק וברזל. בואו נדבר על סוגי הרשתות. קודם כל חשוב להבין שרשת זה הפתרון הכי יעיל להרחקת יונים. רשת בעצם מונעת מהיונים להיכנס פיזית למקום שבו אנחנו מתקינים את הרשת, וככה אנחנו לא משאירים להם שום סיכוי לקונן באזור שלנו. כאן יש לנו את רשת הפולימיד, היתרון המשמעותי שלה זה שהיא אסתטית ויפה, החיסרון שלה זה שהיא פחות עמידה מרשת הפוליטילן לדוגמה, לאורך השנים, והיא מאוד קשה להתקנה. פה יש לנו את רשת הפוליטילן, הרשת הכי חזקה והכי עמידה מכל סוגי הרשת, יש לה עמידות מוגברת לתנאי חוץ והיא חזקה במיוחד, אפילו באמצעות הידיים אני אישית לא מצליח לקרוא אותה. החיסרון שלה זה שהיא קצת יותר בולטת לעין וקצת יותר נראית מהרשת השקופה, מהפולימיד. פה יש לנו את הרשת פלסטיק, רשת שאפשר למצוא כמעט בכל חנות טמבור. הרשת פלסטיק מאוד מאוד נוחה להתקנה עצמית, אבל היא לא עמידה בשמש, ואם אתם מתקינים אותה במקום שהוא חשוף לשמש, היא מהר מאוד תיקרה, תתבלה והיונים יפרצו אותה. חשוב גם לציין שרשת הפלסטיק מאוד בולטת לעין ויכולה לתפוס עליה הרבה לכלוך בגלל הצפיפות שלה. יש לנו רשת מברזל מגולבן, חשוב להקפיד שאם כבר משתמשים ברשת מברזל, שהרשת באמת תהיה מברזל מגולבן או מינירוסטה. הרשת ברזל היא יחסית קלה להתקנה עצמית, אבל היא יכולה לפצוע בגלל הקצוות החדים שלה. החיסרון ברשת ברזל זה בעצם שהיא צפופה מאוד, היא מאוד ניכרת לעין. עוד אחד מהחסרונות שלה זה שהיא יחסית יקרה למטר מרובע. אם אתם שואלים אותי, אני הייתי ממליץ על רשת מפוליטילן. באתר מדרג תמצאו מרחיקי יונים, ואלפי בעלי מקצוע נוספים מדורגים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.